טוב, חירה ורביה בן ובת, ואז יכלה עם ישראל. אחרי החורבן, אין ערך לעם ישראל. אבל אומרת הגמרא, היה ראוי לו לאכול בשר בכלל, ולא לשתות יין בכלל. אומרת הגמרא, אז גם לא לשתות מים, כי יש ניסוך המים. אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. אז ארבע צומות, ומשאיר המעלמה בבית, וכמה דברים, זכר לחורבן. וכבר אמרו בעלי המוסר, היה ראוי על החורבן לבכות כל יום מהבוקר עד הערב. אבל אנחנו כבר לא רגישים. אז היה ראוי לבכות על זה שאנחנו לא בוכים, לבכות יום ולילה. הצום הרביעי והצום החמישי הם מחוברים על ידי בין המצרים. כמו פסח ושבועות מחוברים על ידי ספירת העומר. אלא החיבור של ספירת העומר זה חיבור שמח, כמו שאומר הרמב"ן בפירושו לתורה, שהיה ראוי להיות בימים האלה איזה חול המועד קטן. ופה מחוברים לרעה. רעה הולכת ומחמירה. חודש תמוז, תשעת הימים, שבוע שחל בו, אחרי הצהריים של ערב תשעה באב, וכן הלאה. אנחנו מבינים שאם זה מחובר, זה קשור. כמו שמתן תורה קשור ליציאת מצרים, כי יציאת מצרים זה הופעה סגולה ישראלית, ומתן תורה זה הוצא מן הכוח אל הפועל של הסגולה הישראלית. ושבע עשר בתמוז זה החורבן של עם ישראל, וזה יוצא מן הכוח אל הפועל בתשעה באב. מה החורבן? אגב, נזכרתי יום חמישי בלילה מישהו שאל על אבשלום, למה מועילה תפילה על אבשלום אם הוא רשע. אמרתי, כתוב במפרשים מסכת סוטה דף י, או אריאבץ או מישהו אחר. אז מישהו חיפש ואמר, אכן אבשלום היה צדיק חוץ מהמרד הזה, כי חשב בגלל שדוד חטא, ודוד התפלל להוציאו מגיהנום, כי הוא חשב שהוא אשם בגלל החטא הזה. ביקשתי שחפשו, חיפשו, מצאו, עיין שם בסוגיה של אבשלום, בסוף אותיות קטנות ריאבץ, כן? אבל הוא ממשיכה בפלג שעביר. מה? ממשיכה בפלג שעביר, לא היה עבירה. מה לא עבירה? אמרתי, לא עבירה לשכב את פלג שעביר. טוב, אבל דוד, תראה, עבירה ולא עבירה. הרי דוד שם על זה, בכה על זה 13 שנה. זה לא עבירה מה שאתה חושב, אבל זה בכל זאת עבירה. אבל נחזור לענייננו, רק מצאתי את הפתק. מה קרה בשבע עשר בתמוז ומחובר לפסח? אומר המהר"ל, שכחתי איפה, אנא לחפש איפה. חורבן הדעת, כי יש 22 יום כנגד 22 אותיות של א' ב', לכן זה חורבן הדעת. וחורבן הדעת שהתחיל ב-17 בתמוז והלך והחמיר, הוא התפוצץ בתשעה באב. מה? ונצח פרק ב'? לא. אולי נצח פרק ב'.
יכול להיות, אני לא זוכר. חורבן הדעת. הדעת היא יסוד הכל. חורבן הדעת, כל העבירות. אבל זה חורבן דעת גדול מאוד, החורבן הזה. איזה חורבן הדעת היה בשבעה עשר בתמוז? חמישה דברים אירעו, והראשון נשברו הלוחות. נכון, אבל לא רק נשברו הלוחות, היה חטא העגל. חטא העגל, חטא נורא. נכון, תגדיר לי חטא העגל, נשברו הלוחות. אבל היו הדברים בחטא העגל, ובמיוחד השאלה נשאלת, כי סך הכל קיבלנו לוחות שניים. אומר הגר"א, אתה לא מבין כלום, שלוחות שניים זה בכלל לא לוחות ראשונים. לוחות ראשונים זה השם חרט את הלוחות, חרוט על הלוחות על ידי ריבונו של עולם. לוחות שניים זה משה רבינו. משה רבינו הוא לא ריבונו של עולם, ולוחות שניים כתוב לך, כתיבה זה לא חריטה. כלומר, יש הבדל משמיים וארץ בין לוחות ראשונים ולוחות שניים. לוחות ראשונים הם אלוקיים, לוחות שניים הם אנושיים, על ידי אדם הכי עליון, תפארת המין האנושי, אבל עדיין אנושי. אבל כתוב אותו דבר, כתוב אותו דבר, אבל זה לא אותו נותן. הלוחות הראשונים זה התפרצות אלוקית מעל העולם, בתוך העולם. הלוחות השניים מספרות לנו מה היה בלוחות הראשונים, אבל זה לא הלוחות הראשונים. הלוחות הראשונים חרוט על הלוחות, הלוחות השניים כתוב לך, כאשר היה בלוחות הראשונים אשר שיברת. מה ההבדל בין חריטה וכתיבה? כתיבה זה חיצוני, יש לי משהו, אני כותב עליו. יש כתב שמתקיים, כתב שלא מתקיים, אפשר למחוק, אי אפשר למחוק, הלכות שבת. אבל חרוט על הלוחות זה במהות הלוחות, זה מהותי. לוחות השניים זה לא מהותי. לוחות השניים לא תגנוב, אסור לגנוב, אוי ואבוי לך אם אתה גונב. לוחות הראשונים לא תגנוב, זה לא ציווי, זה קביעת מהות. אתה לא תגנוב, אתה לא יכול נפשית לגנוב, זה הפוך מן הטבע שלך לגנוב, ואתה לא תרצה, ואתה תכבד את אביך ואת אמך. זה חרוט בעצם המהות של העולם, של העולמים, של האדם. זה האדם. הלוחות השניים, תראה, אתה כבר לא אותו בן אדם, אבל כמה שאפשר, תשתדל, כמה שאתה יכול, להתקרב, להיות אותו אדם, מלפני הלוחות. הלוחות הראשונים מוחלט, הלוחות השניים אנושי, הלוחות הראשונים טבע, הלוחות השניים בחירה חופשית. בחירה חופשית זה דבר גדול, אבל הטבע
הוא יותר גדול. לוחות הראשונים, לוחות הברית, ברית זה טבע, כמו חוקי הטבע. למה? מה קרה? חטא העגל. מה זה חטא העגל? עיין ספר נפש החיים, שער א', פרק ו', הגה ארוכה מאוד. חטא העגל, אנחנו מחליטים איך לעבוד את השם, ולא השם מחליט. אנחנו רוצים לעבוד את השם, אבל אנחנו נחליט איך. אומר רבכם ולושי, זה חטא האדם הראשון. אנחנו יודעים מה טוב ומה רע. לא, ריבונו של עולם קובע מה טוב ומה רע, ולא אתם מחליטים מה טוב ומה רע. אדם הראשון, חטא המרגלים. הלוחות הראשונים, זה השם מחליט. הלוחות השניים, אנחנו משתדלים להחליט. איך קוראים לחטא הזה בימינו? שלא השם מחליט מה טוב ומה רע, אני מחליט מה טוב ומה רע. לא השם מחליט איך עובדים אותו, אני מחליט איך עובדים אותו, חטא העגל, אני. קוראים לזה פוסט מודרניזם. זו התוצרה. צרה ישנה, לובשת צורה, פושטת צורה. ולכן בעצם, אם אתה מחליט מה זה תורה, אתה שרפת את התורה. כן, 17 בתמוז, הפוסטומוס, נשרפה התורה. התורה נשרפה. זה כבר לא תורה. זה טוב, זה נפלא, זה גדול. אבל זה לא התורה שמשה, שריבונו של עולם נתן. זה נפילה. והוא עמד, דבר שלישי, צלם בהיכל. יש היכל השם, יש בית המקדש, השם ציווה לבנות בית המקדש, אבל אני מחליט, שם בפנים צלם. שיהיה מעניין, שיהיה מגוון, וכן הלאה. הובקה העיר, גמרנו. בלי זה אין עם ישראל. אין מיוחד בעם ישראל. אפשר לסגור את עם ישראל. אפשר לסגור את החנות. אפשר ללכת לגלות. אבל לא הלכנו לגלות, הלכנו לגלות. אבל ככה עזרנו. אומר... הרלב"ג 70 שנה במצרים בבבל ואחר כך חזרנו זה לא גאולה זה להתכונן לגלות וכך גם במהלך הידיעות של הרב קוק לכן הנביאים מדברים רק על גאולה אחת ועל גאולת שתיים היא גאולת מי בבבל זה זמני ידידי, אתה הולך לבית הסוהר? לא, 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 תנו לי יום להתארגן, לקחת ציוד, קח ציוד. הובקי העיר, גמרנו עם עם ישראל. ברוך השם, יש גלות, יש תשובה. ודבר אחרון, בוטל התמיד. אין קורבן תמיד. אבל גם קורבנות אחרים אין, נכון? למה בוטל התמיד? כי לא היו כבשים בבעלי חיים. אז גם אחרים בוטלו. למה בוטלה לתמיד? כי התלמיד הוא הקורבן הכי גדול. כי הוא תמיד. הוא נצח. הנצח נמחק. זה הדבר הכי נורא שבעולם. אדם הראשון, אתה חי לעולם. חטאת, אתה כבר לא חי לעולם. אתה רק בן אדם. אתה בן אדם מי שמתקלה, שחי ומת. אבל אדם אמור לחיות לנצח.
אמור לחיות לעולם. אחרי תחיית המתים נחיה לעולם. אבל בגלל החטא שלך, אתה כבר לא בן אדם. בן אדם שווה, חי לעולם. אתה חלופת בן אדם. אתה בן אדם בזול. אתה בן אדם משופץ במצב טוב. אתה לא בן אדם. כי בן אדם צריך להיות נצחי. וזה כל כך רחוק מאיתנו, שאנחנו בכלל לא מבינים מה זה אדם נצחי. אמנם אנחנו מצטערים על המוות, אבל המושג של נצח הוא רחוק. קורבן תמיד הוא נצחי, ועם ישראל הוא נצחי, וכל האדם הוא נצחי. אתה לא רואה, אתה לא מבין את הדברים. זה חורבן הדעת שהמהר"ל מדבר עליה. יש דעת עליונה ויש, נו, עם ארץ, אין לו דעת. אתה לא מבין מה זה מוחלט, אתה לא מבין מה זה מהות, אתה לא מבין מה זה נצח, אתה לא מבין. חטא אדם הראשון, חטא העגל, חטא העגל, וביום פוקדתי ופקדתי, הוא הולך, הוא מחלחל, אין בו דור, שאין בו תורנות, מצד חטא העגל, אבל ננסה לתקן, אולי נצליח, מלאך הידאו, ארץ ישראל, דוד, שלמה, הידרדרות, משבר טוטלי. זהו, הופקה העיר. מכוח זה שנשברו לוחות ראשונים, ובסוף מדרדר מדרדר. תשע באב, חורבן מוחלט. אם תרצו, זה כבר קשור לתשע באב, חטא המרגלים. חמישה דברים יראו בתשע באב, זה אותה משנה. חמישה, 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 כנגד חמישה. חמש לוחות הברית, נגד חמש, חמשת הדיברות, חמשת הדיברות. חמש, חמש, גם פה חמש, נגד חמש. אבל לוחות הברית, זה חמש, חמש, לילה לילה, פה זה חמש, תתה לתתה. זה מול זה, עשרת הדיברות הם אחד מול השני. אנוכי השם אלוקיך לא תרצח. אם אתה מבין מה זה השם אלוקיך, אם אתה מבין שהשם אלוקיך שוכן באדם בצלם אלוקים, אתה לא מסוגל נפשית לרצוח. וכן הלאה, כל הדיברות מכוונות זו וזו. ופה זה דיברות רעות. וחטא המרגלים. אותו דבר חטא המרגלים. ריבונו של עולם אומר, ארץ ישראל. למה ארץ ישראל? יש שם אויבים. ארץ אוכלת יושביה. אולי נלך למקום אחר. אולי נלך לניו יורק. אולי נלך לירושלים של ליטא וילנה. אולי לירושלים של אירופה ברלין. כל מקום זה ירושלים. לא נכון. ארץ ישראל זה פה, זה פה, זה פה. זה קדושה עצמית, אלוקית, מוחלטת. ולא מקום אחר. כל מקום שיהודי מתפלל השם, זה בחינת ארץ ישראל, שנאמר כל המקום אשר תקרא בשמי, שבחולו. לא נכון. אל תבנה לי ארץ ישראל אחרת. צריך ארץ ישראל הזאת. אבל זה מלא בעיות. עם הבעיות, עם הצרות, עם הבעיות הפוליטיות והכלכליות והביטחוניות והרוחניות, זה פה. המרגלים,
הקדימו פה לעין, אומרים חז"ל. לא לפי סדר א' ב'. מם, נון, סמך, עין, פה. פה לעין. הם דיברו לפני שראו. אז מה? מה זה אז מה? תראה, אחר כך תדבר. לא, אנחנו מראש מדברים, ואחר כך מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים בעיניים של מה שדיברנו קודם. לא נכון, מה שרואים, רואים. ועל פי מה שאתה רואה, אתה מדבר. לא שאתה מחליט מראש מה לדבר, ואחר כך מה שאתה רואה, אתה מסביר לאור מה שדיברת. זו יצא יכול להיות תושבי ה... כבר החליטו מראש. כל מה שאמרו המרגלים, זה כבר היה בפה לפני שראו. זה אותו דבר, אותו חטא. מחיקת המהות. אנטי מהותנות, זה אותו חטא. הפה צריך לפרש את העין, ולא בעיניים אתה מחליט מה שדיברת קודם. זה מבט נכה על המציאות, זה מבט עיוור על המציאות. הפטרה של פרשת בראשית, הוא מעיוור עבד השם. הוא מעיוור כמשולם, הוא עיוור, כי הוא החליט מראש בפה איך הם הדברים. אז המבט שלו נחה, גם בין איש לאשתו. קודם הוא מדבר, בינו לבין עצמו הוא מדבר על אשתו, אחר כך מה שהיא עושה, הוא רואה בצורה מעוותת מה היא עושה, כי קודם הוא דיבר. לא, קודם רואים את האמת, את המוחלט, ואחר כך הפה ישתדל לתאר. זו אותה בעיה בכל הדברים. משה רבינו הוא כבד פה, קשה לו לדבר, אבל הוא רואה. גם הרב קוק רואה, הרואה. ראייה, אורות הראייה, אגרות הראייה, הוא רואה. על מה שהוא רואה, הוא מדבר. משה רבינו, אני כבד פה, אני לא רץ לדבר. לדבר זה אנושי. הרבה פרקים באורות הקודש, כרך ג', קדושת הדומייה. שתוק, שתוק! תקשיב, תראה, תסתכל. אם כן, אותו דבר. הניסיון הזה, כן? איך אדם יכול לצאת מעצמו? יכול להיות שהוא לא כל יום מדבר, אבל בסוף אדם נפגש עם משהו שהוא רואה אחרי חיים שלמים שהוא חווה את עצמו, ואז הוא מפרש את זה איך שהוא עצמו. פתרון אחד, שההורים ידאגו שמהרגע הראשון יחווה נכון ואז יצמח כמו שצריך. אבל אם הם לא עשו, בשוגגו, במזיד ובאונס וברצון, הוא צריך לשחזר את הילדות. איך עושים את זה? ספר הכוזרי, שחזור האמונה של הילד. אפשר לשחזר. זה לא פשוט, אבל אפשר. אתה יכול לומר לי, החכם היהודי, מה המעשים הרצויים, הלא רצויים. תראה, אברהם יצחק, אני לא שואל אותך, אברהם יצחק, מספר לי סיפורים על הסבתא שלך. אני שואל אותך למצווה. רגע. קטר זער, חכה קצת, שבוי, חכה, נסביר לך איתך.
אז קודם צריך להשתחזר מה שהיה, וזה אפשרי. איפה הוא יכול להשתחזר? מכון לשחזור, חוב הגאי 51, 53. נכון מאוד. זו מלאכה קשה מאוד. חנוך לנער על פי דרכו, מובן, גם כי יזקין לא יסור ממנו. אל תסור ממה שהיה אצל הנער. אבל עכשיו אני כבר לא נער. אתה לא מוחק את הנער. על יסוד הנער, עוד קומה, עוד קומה. מפי עוללים ויונקים יסד את העוז. העוז של המבוגר בנוי על העוללים ויונקים. אבל ילד קטן הוא תמים. אברהם אבינו, לך לפניי ויהיה תמים. תמים תהיה לפני השם אלוקיך. נוח, תמים. אתה חייב להיות תמים, אבל אני חכם גדול. אז אתה צריך להיות עוד יותר תמים. רבי נחמן, יסוד התמימות. מדגיש שזה מפטיש כבד, רבי נחמן. כמובן, זה לא המצאה של רבי נחמן, אבל הפטיש הכבד זה רבי נחמן. אם כן, הבנו, חורבן הדעת. ואדם, במקום דעת עליון, אדם הוא בעל הבית. אבל זה טוב להיות בעל הבית. זה טוב בחירה חופשית. זה בחירה חופשית. חזרנו. לכל הפילוסופיות האלה שמורכות את הטוב, מורכות את הרע, מורכות את התורה, מורכות את הכל, אחרת אין לך בחירה חופשית. ודאי יש לי בחירה חופשית. יש לי בחירה חופשית אם להיות מותאם למהות שלי או לבגוד במהות שלי. אבל אין לי בחירה חופשית לקבוע מה המהות שלי. זה קבע ריבונו של עולם. התינוק העובר במאימו, הוא יודע כל התורה כולה. נר דולק על ראשו, והוא רואה, מקצה ועד עולם עד קצה הוא, הוא רואה, עין. נולד, מכיר אותו על פיו, שוחרר את הכל, הפה, הפה. בהתחלה היה לו העין, עכשיו יש לו הפה. מדבר, משכיח את הכל. לא נכון. צריך לחזור למה שהוא היה במאי אמו. איך? על ידי לימוד תורה. אבל אברהם אבינו לא למד תורה. אברהם אבינו הוא שמע את העובר שמדבר מתוכו. נשאו שתי כליותיו כשני תלמידי חכמים והיו מלמדים אותו תורה. גם שרה אמנו, גם רבקה, אבל אנחנו לא. אז אנחנו לומדים תורה כדי להחזיר לנו את הטבע הפנימי היסודי. חטא העגל ושבע עשר בתמוז, חורבן התורה. עד שהבנו מה זה תורה. בימי אחשוורוש. הדר קיבלו בימי אחשוורוש. לקח הרבה זמן להבין. ועכשיו אנחנו. הדר קיבלו אחרי 2000 שנות גלות. אבל אני לא רואה את זה. כי אתה לא רואה טוב. אתה לא רואה טוב. מי רואה טוב? הרואה. אבל אתה לא רואה איך כל העם נגוע. וראה הכהן והתיר את הנגע. אבל יש נגע. אתה לא רואה. הכל, הכל, הכל נגוע. כולו הפך לבן טהור.
זה האומץ העצום של הרועה. אבל, כמובן, טהור מבפנים, בחוץ לא טהור. בחוץ הכי מלוכלך שהיה אי פעם. לא הכי מלוכלך, אבל יוצאים ידי חובת לכלוך. חכה, חכה, הפנים יתגלה בחוץ. מתן תורה, לוחות ראשונים, נפתחו השמיים, וראינו מראות אלוקים. ראינו, כולנו, כל עם ישראל. פעם סיפר לי זאת ילד שהיה שם. אפשר לקבל את הספר שלי, אברי, אברי במתן תורה. אין פה בישיבה כי זה לילדים. אבל אמרנו שצריך לחזור לילדים. אה, נכון. נפתחו השמיים, וכולנו התרוממנו לדרגה של נבואה. והתורה היא תורה, והתורה היא דבר השם, והלוחות זה חרות על ידי ריבונו שלה. נפלנו, חטא העגל, שנשברו הלוחות, נשברו הלוחות. מה זה משה רבינו שעבר את הלוחות? הוא שבר לוחות שבורים. לא, מתן תורה. אין. איפה שכתוב ספרים, הזמנות. אין שם. כנראה מישהו הזמין ולקח. טוב. תעשו שיעורי בית. אם כן, זה נפתחו השמיים. וכולנו היינו נביאים לכמה רגעים. כולם. הרמב״ם אומר, היינו נביאים. בשמון, בהלכות יסודי התורה, בפרק ח'. לא נביאים כמו כל הנביאים. נבואת משה רבינו לרגעים. עינינו ראו, ראו. רואים. את הקולות רואים. הראייה אינה דומה שמיעה לראייה. יש עדים? כן. ראיתם? לא. שמענו מי? לא מנו שמענו. ראיתם במו עיניכם? כן או לא? לא. אבל יש לנו מצלמת סתר. לא מעניין אותנו. כמה זמן לוקח לסלף סרט במצלמת סתר? 8 דקות, מי שמומחה. אתה ראית כן או לא? הוא רץ אחריו עם חרב, אני נכנס בפנים. החרב שוטטת דם, והוא עם שוטט דם מת. הוא הרוצח. אתה ראית? לא, אבל ברור ש... לא מנת ברור ש... לא ראית. עדי ראייה, לא עדי שמיעה. ואני יש לי ציצית תכלת. אתה ראית? קדמוננו עם התכלת הזה? לא, אבל יש 460 הוכחות. אתה ראית או לא ראית? לא ראית. שלום. לא תהיה שמיעה כראייה. אבל אולי לא ראיתי טוב, בוודאי. אחרי שמזבלים במוח, כבר לא רואים טוב. עדי ראייה. יש הרי עדי ראייה. עדי שמיעה. יש הרבה עדים. ולכן, מתן תורה, ראינו. איננו ראינו ולא זר. גם אוזנינו שמעו. ולא אחר. אבל רואים את הקולות. אומנם בספרי כתוב, רואים את הנשמע, שומעים את הנראה. נכון? אבל השמיעה היא לא קדמה. אם ככה, צודקים חכמינו.
שחטא העגל הוא נמשך לאורך דורות, וכל דור, כל פורענות יש בה משהו מחטא העגל. חטא העגל לובש צורה, פושט צורה, וגורם לכל הצרות האלה. נשברו על אורחות, נשרפה התורה, צלם בהיכל, הובקה העיר, הוטל התמיד. זה הסיבה, מורה נבוכים, איזה הוא חכם הרואה דבר בסיבותיו. לא התוצאה, לא התופעה, הסיבה העצמית של הדברים. אדוני הרופא, כואב לי פה, קח אספירין. תודה רבה. יבא בבית, תודה רבה. אבל צריך לדעת מה הסיבה שכואב לו. אחד סיפר לי, כאב לו הגב. מי לא כואב לו הגב? כל אחד כואב לו הגב. למה? יושבים ככה ולומדים ולומדים ולומדים. במקום לרוץ בחוץ ואיזה ספורט, כל הזמן לומדים, כואב הגב. תמיד אותה חוליה הגב. אחד הולך לרופא אליל, כואב לך אגב, בחוליה החמישית. איך אתה מנבא? כי כל אחד כואב לו אגב וכולם זה בחוליה החמישית. כאב לו אגב, בא לבית החולים, חדר מיון, כואב לי נורא. בדקו, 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 בדקו. לא, אין שום דבר מיוחד. תנוח. אלה, רופא צעיר צ'יק. איך קוראים לזה? מתלמד, איך קוראים לזה? מה? איך? מתמחה, כן. מתמחה. צריך לכתוב לו דוח, לשחרר אותו. רוץ מיד! יש לך בעיה בלב. מיד ניתוח לב, רוץ! היה לו בעיה בלב. והוא, המתמחה, הבחין את זה. ואחרים לא. מיד! הביא אותו לחדר הניתוח, ניתחו את הלב, הציל את החיים. הוא אומר לי, היהודי הזה, הילד הזה, מתמחה, יחסית הוא ילד, הילד הזה ראה את הסיבה למה כואב לי בגב. הם לא ראו, הם רק ראו את התוצאה. ברוך השם, הוא חי. טוב, זה לא חוכמה. הוא החניך שלי מבני עקיבא, זה לא... מה? כשהוא התחתן, היה אני מאוד, גם אשתו ענייה. הם גרו שנה בגן ציבורי. אכלו בגן ציבורי, ישנו בגן, אמרתי, איפה התרחצתם? כל פעם חבר אחר הזמין אותי להתרחץ. וזאת הייתה השנה הכי יפה בחיינו. הבנתם? מהי נפקא מינה? אין נפקא מינה, אבל... לדעת שזה לא חשוב, הקירות וזה, וקירות... הם לא פה, בסדר. בכל זאת, דירה נאה, אישה נאה, מרחיבה דעתו של אדם. כן, אומר הרב ציודה, גם מחריבה דעתו של אדם. הקיצור, זאת הסיבה, מה שקרה ב-17 בתמוז. מה קרה? אז, חטא העגל. אבל אמרת קודם, חטא אדם הראשון. טוב, עזוב אדם הראשון. אדם הראשון זה עולם אחר, מציאות אחרת. אתה לא יודע מי זה אדם הראשון. היה רב אחד, היה מציין קברים, ראה. את את הכיבב של אדם הראשון זרחו מאור, זה החלק הכי נמור יהיה מאיזה מאור. אתה לא יודע מי זה אדם הראשון, אבל בעיקרון זה דומה. וזה מה שגרם אחר כך שנשרפה התורה. זה שריפת התורה לעשות דבר כזה. זה גם צלם בהיכל, זה גם הובקעה העיר, וזה גם בוטל התמיד. אין דבר תמיד. אשרינו שריבונו שלום החליט
קשה, די היינו בגלות, שבגדול נתרפינו, אבל כמובן, מי שיוצא מבית החולים, הוא עדיין צריך, איך קוראים לזה? החלמה. מעקב, החלמה, זה לא כזה מיד יוצא מבית החולים, לובש נעלי התעמלות, מתחיל לרוץ. צריך החלמה, אבל סך הכל, זה המחלה של אז, הייתה מחלה בלתי פתירה. המחלה של היום היא מחלה פתירה, רפואה שלמה, טוב.